שלום לכולם. אני מנהל את היחידה למחלות זיהומיות, ואני אדבר איתכם היום על חיסון הדחף, חיסון השלישי. אתן לכם קצת רקע על הנתונים שהובילו אותנו לקבל את ההחלטה לתת את החיסון הזה, מה המשמעות שלו ומה זה אומר לגבי כל אחד מאיתנו. אז נתחיל ממה שאתם רואים כאן, אלה בעצם נתוני היעילות של החיסון מהגל הקודם, מתקופת מרץ-אפריל, אז היה כאן מגיף שקראנו לו אלפא, ואנחנו ראינו יעילות יוצאת מן הכלל של החיסון, בעיקר במניעה של מחלה סימפטומטית, 94-97%, אלה נתונים מישראל, לא נתוני מחקר של פייזר, אלה ממש נתונים אמיתיים מכאן, ויעילות דומה במניעה של מחלה קשה ואשפוז. למעשה, מה שאנחנו ראינו פה בישראל, זה אולי ההדגמה המרשימה ביותר שאני מכיר של יעילות של חיסון, תוך כדי מגפה. החיסון הזה לא רק מנע מחלה ולא רק מנע תחלואה קשה ואשפוזים, הוא ממש חתך את גל התחלואה שהיה כאן, והביא אותנו לתקופה של שבועות עם כמעט אפס תחלואה במדינה. ואנחנו נמצאים עכשיו באוגוסט, 5 חודשים מאוחר יותר, והשאלה שאנחנו שואלים את עצמנו היא מה יעילות החיסון היום. אני אראה לכם כמה נתונים, אבל לפני שנתחיל להראות גרפים ומספרים, אני רוצה שנזכיר לעצמנו מה המטרה של החיסון ולמה אנחנו עושים את כל מה שאנחנו עושים. מטרה הראשונה העיקרית הייתה ונשארה למנוע מחלה קשה, למנוע מאנשים להגיע לבית החולים, להיכנס לטיפול נמרץ, לעלות על מכונת הנשמה. המחלה הזאת היא מחלה שאנחנו כבר יודעים היטב שמי שמגיע למכונת הנשמה, הפרוגנוזה שלו היא קשה, אחוזים גבוהים מהחולים האלה ימותו, ואלה שישרדו יישארו עם נכויות משמעותיות למשך תקופות ארוכות. אבל זה לא רק זה, זה לא רק המחלה הקשה, ואני חושב שההסתכלות רק על החולים הקשים היא מצומצמת מדי, למרות שבאמת המחלה הקשה היא הדבר העיקרי, אנחנו צריכים גם להסתכל רחב יותר, כי מסביב לחולים הקשים יש לנו עוד השפעות רחבות על האוכלוסייה בכלל, על הילדים, על בתי ספר שאולי לא ייפתחו, על סגרים שאולי מחכים לנו בהמשך הדרך בתקופת החגים, וכל הדברים האלה צריכים להיכנס לתוך מערכת השיקולים שלנו. בסופו של דבר, החולים הקשים הם לא חיים בתוך וקום, הם נדבקים, נדבקים המשפחות שלהם, נדבקים האנשים שהם באים איתם במגע, נדבקים הרבה מאוד אנשים אחרים שהם חולים קלים, ואולי אפילו לא תסמינים בכלל. אז בואו נראה מה מראים לנו הנתונים היום. ואלה נתונים של משרד הבריאות, אלה הנתונים שאתם יכולים לראות באתר של משרד הבריאות, אם אתם תפתחו שם את הדשבורד, זה לא מודל, זה הנתונים הגולמיים, ואתם רואים פה מצד שמאל שיעורי התחלואה ל-100,000 תושבים לפי קבוצות גיל, ומפולח לפי מצב החיסון. בעמודה הראשונה, הכחולה, יש לנו אנשים לא מחוסנים, אחר כך בירוק בהיר את המחוסנים חלקית במנה אחת, ובירוק כהה את המחוסנים מלא בשתי מנות. ומה שרואים כאן זה דבר מאוד מעניין. אנחנו רואים שבשתי קבוצות גיל יש יעילות מאוד מאוד גבוהה של החיסון במניעת תחלואה. זה בבני 12-15 ובקבוצת הגיל של 70 פלוס. כאן אתם רואים שיש הבדל, פער מאוד מאוד גדול בין אותם אנשים שלא מחוסנים בכלל ואלה שמחוסנים במנה אחת או בשתי מנות. בקבוצות הגיל האחרות, אלה שבאמצע, אנחנו רואים שיש איזשהו צמצום של הפער. אוקיי? לא צריך לטעות, זה שיש לנו כמעט שיעור דומה במחוסנים ולא מחוסנים, זה עדיין מראה על יעילות גבוהה של החיסון, מכיוון שלא לשכוח, רוב האוכלוסייה היא מחוסנת. זאת אומרת, היינו מצפים שהפער יהיה לרעת המחוסנים בגלל שיעור ההתחסנות הגבוהים, ומה שאנחנו רואים כאן זה עדיין חיסון שמצליח למנוע הדבקה ברוב המקרים. אבל
היעילות הזאת נשחקת בקבוצות האמצע. אז מה בעצם משותף לקבוצת הגיל המאוד צעירה, 12 עד 15 ו-70 פלוס? מה שמשותף, שאלה אנשים שהתחסנו לא מזמן, 12 עד 15, התחסנו רק לפני חודש חודשיים, ו-70 פלוס חוסנו במנת דחף. אני אחזור לנקודה הזאת בהמשך. בצד ימין אתם רואים גרף שמראה את המחלה הקשה, אתם רואים כאן את היעילות המאוד גבוהה של החיסון עדיין במניעת מחלה קשה, אבל גם כאן אתם יכולים לראות שחיקה מסוימת ועלייה שאנחנו רואים בגילאים המבוגרים בתחלואה קשה בפני 70 פלוס, 80 פלוס ו-90 פלוס. אוקיי, ואם אנחנו מנסים להבין בעצם את העניין הזה של שחיקת יעילות החיסון, אתם רואים פה את השיעור של מאומתים כתלות במועד שבו הם התחסנו, ופה אנחנו מסתכלים על טווח הגילאים של 40 עד 60, בעמודה האדומה אלה אנשים שלא חוסנו בכלל, ואחר כך יש לנו אנשים שמחוסנים עם חיסון בפברואר, מרץ, אפריל, מאי וכולי, שאנחנו זזים מכיוון שמאל לצד ימין בגרף הזה, ואתם רואים שככל שאתה התחסנת מוקדם יותר, הסיכוי שלך להיות חולה בקורונה עולה. כלומר, יש לנו כאן אפקט מאוד מאוד ברור של דעיכה של יעילות החיסון לאורך זמן. ואם אנחנו נסתכל לא על הדבקה בכלל, אלא רק על הגנה בפני מחלה קשה, גם כאן אנחנו רואים את אותו אפקט, מצד ימין אנשים שחוסנו במרץ ובאפריל, עדיין יחסית מוגנים, אבל אם אנחנו מסתכלים על אנשים שחוסנו בפברואר או בינואר, היעילות של החיסון בהגנה בפני מחלה קשה יורדת ל-54-59%. אם נתרגם את כל הנתונים האלה לשפה, אז אנחנו יכולים להגיד את הדבר הבא. אם אתה בין גיל 40 לגיל 59, בחודשים אפריל-מאי, הסיכון שלך לחלות במחלה קשה כמחוסן, היה 1% מהסיכוי של מישהו שלא מחוסן בכלל. ביולי-אוגוסט הסיכון הזה עלה ל-5% מהסיכון של מישהו שהוא לא מחוסן בכלל, כלומר עלייה של פי 5 בסיכון. אם אתה בן 60 פלוס, באפריל-מאי הסיכון שלך היה 3% מאשר מישהו שלא חוסן בכלל, ביולי-אוגוסט הסיכון הזה עלה ל-19%, עלייה של פי 6. עכשיו, האם כל זה קשור לזן הדלטה, או שזה רק אפקט של הזמן שעבר מהחיסון שאנחנו קיבלנו? אז יש לנו תשובות לא רבות לעניין הזה, ואני רוצה להתחיל דווקא בנתונים מבריטניה. פה אתם רואים את היעילות של אותו חיסון שאנחנו מקבלים, חיסון פייזר, כנגד זן הדלטה. היעילות בבריטניה הייתה 88% לפני מחלה סימפטומטית, וזה גבוה יותר מאשר היעילות של החיסון של אסטרזניקה שגם הוא ניתן בבריטניה. 88% זה ירידה קלה, לעומת מה שאנחנו מכירים מהגלים הקודמים, אבל עדיין הגנה מצוינת בפני זן הדלטה. אז מה שונה בבריטניה לעומת ישראל? השינוי העיקרי שם הוא שבבריטניה נתנו מנה אחת של החיסון ישר בהתחלה, ואחר כך דחו את המנה השנייה מתוך מטרה לחסן כמה שיותר מהאוכלוסייה. אז מה שקרה שם זה שהם פגשו את זן הדלטה, את הגל הזה של התחלואה, כשהם הרבה יותר קרובים למנה השנייה של החיסון מאיתנו, ולכן ההגנה הגבוהה יותר של אצלם מאשר אצלם. ואם נחזור לאותו גרף תחלואה שאנחנו רואים בגילאים שונים, אתם יכולים כאן, ואלה נתונים של מדינת ישראל, לראות את היעילות של מנת החיסון, של החיסון בכלל בגילאים שונים, ואתם רואים כאן שבני 12 עד 15, יעילות החיסון שלהם בפני זן הדלטה, הוא 87.7%, זאת אומרת זה זהה כמעט לחלוטין למה שאנחנו הרגע ראינו בנתונים של בריטניה, ולהזכיר אלה ילדים שחוסנו ממש לא מזמן.
ומגילאי 60 ומעלה אנחנו פתאום רואים עלייה ביעילות החיסון. למה זה? זה לא מכיוון שהחיסון הוא יעיל יותר במבוגרים, אנחנו יודעים שהוא לא, אם כבר הוא פחות יעיל במבוגרים, אבל אלה אנשים שקיבלו מנת דחף, ומנת הדחף, האפקט שלה כבר מתחיל להיות מורגש, אנחנו רואים כאן את היעילות בפני זן הדלתא. אז אם נסכם את מה שאנחנו לומדים מכל הגרפים האלה שעכשיו הראיתי לכם, החיסון שאנחנו מדברים עליו, החיסון של פייזר, החיסון שכולנו קיבלנו, הוא חיסון פעיל ויעיל נגד זן הדלתא. הוא חיסון עם זאת שיש דעיכה עם הזמן ביעילות שלו, גם בהגנה בפני מחלה בכלל וגם בפני מחלה קשה, ואנחנו רואים עכשיו עלייה שקשורה בהדבקות בזן הדלתא, לא מכיוון שהחיסון פחות יעיל כנגד הזן הזה, אלא פשוט מכיוון שמדובר בזן מאוד מאוד מדבק, שעובר ביעילות רבה בתוך האוכלוסיות שלנו, והוא פוגש אותנו במצב שבו החיסוניות שלנו כבר הספיקה בגלל. כאן אתם רואים נתונים ראשוניים שאנחנו מקבלים אותם מאותם בני 60 פלוס שכבר קיבלו את מנת הדחף. במדינת ישראל כבר מעל למיליון איש הספיקו לקבל מנה שלישית של החיסון, ומעל 50% מבני 60 פלוס קיבלו מנת דחף, ואנחנו מתחילים לקבל נתונים מקבוצת האוכלוסייה הזאת. אנחנו מסתכלים על הנתונים האלה, אבל מסתכלים עליהם בזהירות, כי בסך הכל משך הזמן שיש לנו לעקוב אחרי האנשים האלה הוא יחסית מוגבל, ואנחנו גם יודעים שאלה אנשים שבדרך כלל נזהרים יותר, שמים לב יותר, וגם הפקטור הזה משחק פה תפקיד. אבל עם כל הזהירות הזאת, הנה מה שאנחנו רואים. המספר הזה שאתם רואים כאן מוקף בכחול, הוא ה-odds ratio. זה הסיכוי של אדם שכפוסן בשתי מנות של החיסון, להיות חולה, לעומת מישהו שקיבל גם את המנה השלישית. פי שניים, אוקיי? פי שניים בגילאי 60 פלוס, מאלה שקיבלו שתי מנות חיסון ולא קיבלו את מנת הדחף, חלו בתקופה הזאת, לעומת אלה שקיבלו את מנת הדחף. ירידה של 50% בתחלואה של קבוצת האוכלוסייה הזאת, ואתם רואים שזה נכון גם בני 60 עד 70 וגם בבני 70 עד 80, וירידה מסוימת בבני 80 פלוס, ששם אנחנו יודעים שהתגובה לחיסונים היא פחות טובה. יש לנו עוד רמזים לעניין הזה של היעילות בבני 60 פלוס. מה שאתם רואים בגרף הזה זה את החלק היחסי של בני 60 פלוס מתוך כל החולים במדינה בשבועות האחרונים, ואתם רואים שהאחוז הזה הולך ויורד, יורד בצורה עקבית מאז שהתחלנו לתת את מנת הדחף בבני 60 פלוס. אנחנו לא רואים סיבה אחרת מלבד מנת הדחף שתסביר לנו את הירידה הזאת העקבית בחלק היחסי של בני 60 פלוס בתוך קבוצת החולים. מה לגבי בטיחות ומה אנחנו יודעים? מה שאתם רואים כאן, אלה נתונים שפורסמו על ידי ה-CDC, שמשווים את המנה השנייה למנה השלישית בחולים מדוכאי חיסון. אלה חולים שחוסנו גם בישראל וגם בעולם, וכבר קיבלו אישור למעשה ברוב מדינות העולם לקבל מנת דחף. ואתם יכולים לראות כאן את השיעורי תופעות הלוואי, גם המקומיות וגם הסיסטמיות, בהשוואה בין המנה השנייה והשלישית. כל כזאת מסגרת, כל קו כזה, למעשה תוחם מנה 2 ומנה 3. מה שאתם יכולים להתרשם בגדול זה שהשיעורים בין מנה 2 ומנה 3 הם מאוד מאוד דומים. יש כאן, כן, אני יכול לציין שימור גבוה יותר של שימור בתרופות נגד חום אחרי המנה השלישית לעומת המנה השנייה, אבל בסך הכל אנחנו לא רואים כאן איזשהו סיגנל מדאיג או בעייתי בשימור תופעות הלוואי בהשוואה בין שני החיסונים הללו. אנחנו גם לא מצפים שהדבר הזה יהיה, אנחנו מצפים לפגוש את אותן תופעות לוואי שאנחנו כבר מכירים. להזכיר, אלה חיסונים שניתנו בעולם כבר למעל מיליארד בני אדם.
ופה אנחנו מסתכלים כבר על נתונים ממדינת ישראל, שוב, אותה אוכלוסייה של בני 60 פלוס שקיבלו את מנת הדחף, ואנחנו עושים מהם בצורה פסיבית תופעות לוואי. אתם רואים בכתום ובכחול את התופעות לוואי שדווחו אחרי מנה 2 ו-3, ובאפור את תופעות הלוואי שדווחו אחרי מנה השלישית, תופעות כלליות, תופעות מקומיות, בסך הכל עד עכשיו דווחו מעט מאוד תופעות לוואי, וכמובן שזה דבר שאנחנו ממשיכים ועוקבים אחריו, גם באופן כללי במדינה, משרד הבריאות עושה את זה, וגם פה בבית החולים, על ידי שאלונים שאנחנו מעבירים לצוותים שמקבלים את מנת הדחף, עד פה באמת ללא איזה שהן מפתעות, אבל כמובן שאנחנו ממשיכים ועוקבים מאוד בזהירות. אוקיי, עכשיו, אני מקבל שאלות רבות, וקיבלתי גם שאלות לקראת השיחה הזאת, ואני רוצה ככה לנסות ולסכם את השאלות העיקריות שעולות. כל שאלה שאני אראה כאן בעצם מייצגת הרבה וריאנטים, אבל בסופו של דבר נושאים חוזרים על עצמם, ואני מקווה שאני אצליח לחסות את הדברים העיקריים שלהבנתי מעסיקים את רוב האנשים. אז שאלה אחת שנשאלת היא האם כדאי לחכות שפייזר יוציאו חיסון חדש, חיסון שיהיה מעודכן ושיכלול אולי וריאנטים נוספים. אז אני הראיתי לכם כאן נתונים על החיסון הקיים. יש לנו היום ביד חיסון שיש לו פעילות טובה, אפילו טובה מאוד, כנגד זן הדלתא. אני לא יודע לומר, ואני לא חושב שיש היום נתונים טובים כדי להגיד מתי יצא חיסון בגרסה חדשה. זה יכול להיות מתישהו בשנה הבאה, זה יכול להיות מאוחר לתוך שנה הבאה, ובכל מקרה אנחנו לא מדברים על טווחי זמנים שיהיו רלוונטיים לגל התחלואה שאנחנו כרגע חווים פה במדינת ישראל. יש לנו כרגע ביד חיסון שאנחנו מכירים מצוין, ואנחנו יודעים שהוא גם יעיל, גם בטוח, ויכול לעשות הבדל מאוד מאוד משמעותי לתחלואה שאנחנו רואים פה מסביבנו. מה שאתם רואים בגרף שאני מראה לכם כאן, זה מספר העובדים המאומתים כל שבוע פה בבית החולים שלנו. Okay? מספרים שאנחנו רואים כרגע הם מאוד מאוד גבוהים. 54 אנשים מאומתים פה בבית החולים, זה מספר גבוה מאוד. המספר של 32 שאתם רואים זאת לא ירידה, מכיוון שזה שבוע שיש עבורו נתונים חלקיים. אתם רואים פה את המגמה, המגמה היא רק של עלייה, כל אחד מהמספרים האלה מייצג קולגה שלכם, רופא, אחות, כוח עזר, מנהל ומשק, שתי מקצועות הבריאות, חלקם חולים קלים, חלקם חולים עם תסמינים ועם מחלה שמשבשת את החיים שלהם בצורה משמעותית, וכל אחד מהם עם קרובי משפחה ועם עמיתים לעבודה שנחשפו אליהם, שהיו צריכים להיבדק, שהיו צריכים להיות בבידוד, ולכל דבר כזה יש משמעויות. אנחנו יכולים לעשות הבדל עכשיו, אם נפעל עכשיו. ולזמן יש פה משמעות מאוד מאוד קריטית. אני מראה לכם כאן הפעם מודל, וזה מודל שנעשה על כל המדינה, והוא מסתכל על שלושה תסריטים. הסנריו הראשון בקו הרציף, זה מה קורה כשאנחנו נותנים מנת דחף רק לבני 60 ומעלה. הקו המקווקו שמתחתיו מראה מה קורה כאשר אנחנו מרחיבים ונותנים מנת דחף לבני 40, אבל אנחנו ממתינים עם ההחלטה הזאת ודוחים אותה בשבוע. הקו המקווקו עם הקווקוב העדין מראה בני 40 ומעלה כאשר ההחלטה היא מיידית. מה שאני רוצה להגיד במודלים האלה, מודלים בסך הכל מראים לנו את טווח האפשרויות, הם לא מנבאים, זה לא חיזוי, אבל הם נותנים לנו איזשהו מדד לאפקט של הפעולות שלנו,
ולמשתנה הזמן. ומשתנה הזמן כאן הוא מאוד מאוד קבוע, במגפה שבה קצב ההכפלה הוא כפי שאנחנו רואים אותו כיום במדינה, כל יום שאנחנו מחכים עם ההחלטה גם כמדינה וגם כפרטים, יש לו משמעות. אתם רוצים לעשות הבדל, ואתם יודעים שהאפקט של החיסון הזה לא מיידי, לוקח שבוע עד שמערכת החיסון מגיבה, אנחנו צריכים לפעול ולפעול מוקדם, לפעול עכשיו. אוקיי, שאלות נוספות, האם נשים הרות יכולות לקבל חיסון שלישי, וזו כמובן שאלה שחוזרת על עצמה והייתה מאוד חשובה גם כאשר אנחנו התחלנו את מבצע החיסונים בדצמבר ובינואר, והתשובה לא השתנתה, החיסון לא השתנה ואין סיבה כרגע להגדיר משהו שונה עבור נשים בהיריון, מה שהשתנה זה שבינתיים מצטבר עוד מידע לגבי הבטיחות של החיסון הזה לנשים בהיריון, יש לנו כבר מסדי נתונים גדולים על נשים הרות בכל הטרימסטרים שקיבלו את החיסון, אנחנו לא רואים אפקטים שליליים על ההיריון, אנחנו לא רואים אפקטים שליליים על העובר, אנחנו לא מצפים שיהיו אפקטים כאלה, מאחר וכפי שאתם יודעים, אנחנו לא נותנים חומר גנטי ואנחנו לא משנים את הגנום, לא של האם ולא של העובר, אנחנו נותנים חיסון שהוא לא אמור בשום אופן להפריע למהלך ההיריון, ומה שכתוב כאן למטה זה למעשה מתוך תדריך החיסונים של משרד הבריאות שאומר אין מניעה לחסן אישה הרה בתרכיב כנגד קורונה אם היא מעוניינת בכך, במיוחד אם קיימים גורמי סיכון לחשיפה לנגיף ולתחלואה קשה, במעבר מוסגר, עובדי בריאות כמובן נמצאים בקבוצה הזאת. מותר לתת תרכיבים נגד נגיף הקורונה בו זמנית עם תרכיבים המומלצים לנשים הרות, כגון תרכיב נגד שעלת או נגד שפעת, או בכל פרק זמן לפני תרכיבים אלה או אחריהם. אז התשובה לסיכומו של דבר היא כן, אפשר. לגבי מחלימים, האם מי שהחלים מקורונה זקוק לחיסון שלישי? אז אני אומר כזה דבר, נשים שמחלימים מקורונה מקבלים למעשה את החיסון היעיל ביותר שיש, וזה המחלה, מחלה מאתגרת את הגוף ומביאה גם ליצירה של נוגדנים ברמות גבוהות וגם לשפעול של מערכת החיסון התאית, ואנחנו קיבלנו החלטה במדינת ישראל שאנשים ש חלו בקורונה, אנחנו ניישר איתם קו, אנחנו ניתן להם מנת דחף אחת של החיסון, על מנת לוודא שהם מקבלים איזושהי הגנה נוספת, ובעיקר מהשיקול שאמרנו שיכול להיות שחלק מהאנשים האלה, שאולי בתחילת המגפה חלו במחלה, אולי שם הבדיקות היו פחות אמינות ואולי פספסנו בחלק מהמקרים אלה לא באמת אנשים שחלו. אבל אני באמת לא רואה סיבה לתת שלוש מנות של חיסון אחרי מחלה טבעית. אני חושב שהמנה השלישית הזאת לא מוסיפה. מה שאנחנו רואים היום זה שאנשים שחלו בקורונה נדיר מאוד, שהם מובחנים שוב במחלה, ואם הם חולים, הם כנראה חולים בצורה מאוד קלה. יש תיאורים בודדים של תחלואה משמעותית בעולם, באנשים שחלו בעבר, וזה באמת לא כרגע בעיה קשה שאנחנו מתמודדים. אז לסיכום, אין כרגע סיבה לשלוש מנות באדם שהחלים. הרבה אנשים רוצים לדעת האם אנחנו עכשיו נהיה באיזשהו שגרה כזאת של לקבל מנת בוסטר כל חצי שנה או איזשהו פרק זמן, ואני לא יודע, אני לא יודע לענות על זה, אני לא יודע לחזות כיצד מנת הדחף הזאת תשנה את משך ההגנה. אני חושב שכפי שאנחנו רואים כרגע יש סבירות מאוד גבוהה שהיא תיתן לנו הגנה טובה בטווח הקצר, ואני מקווה שהיא תעשה יותר מזה. אנחנו יודעים שבחיסונים אחרים, חיסונים שמבוססים על חלבונים,
כמו למשל בחיסון לצהבת B. המנה השלישית הזאת שנותנים אותה אחרי חצי שנה, היא לא סתם עוד מנת דחף, אלא היא מנה מאוד מאוד משמעותית מבחינת הזיכרון החיסוני, היא מביאה לחיסוניות מאוד ארוכת טווח של עשרות שנים, ולפעמים לכל החיים. האם זה יהיה כאן? אין לנו כרגע דרך לדעת, אנחנו נצטרך באמת לעקוב ולראות, כאשר שאלו אותי את השאלה הזאת במבצע החיסונים הקודם, אני עניתי שזה בדיוק מה שנצטרך לעשות, אנחנו נצטרך לעקוב מאוד בזהירות אחרי התחלואה, ללמוד אותה ולראות מה קורה, ובהתאם לזה אנחנו נדע מהו קצב הדעיכה ומתי אנחנו זקוקים שוב לחיסון, וזה מה שבסופו של דבר קרה. כמובן שיכולים להיות בהמשך וריאנטים אחרים, יכולים להיות זנים שאולי פחות יגיבו לחיסון הזה, אין לנו דרך טובה לנבא את זה, ואני רק אומר, אתם כולכם מסתכלים על כל מיני דיווחים מהעולם, יש זנים שונים עם שמות כמו למדה, שעכשיו מדברים עליו בדרום אמריקה, חיסונים, זנים שהם אולי פחות רגישים לנוגדנים שנוצרים בעקבות החיסון. זה שזן מופיע במקום מסוים בעולם, זה עדיין לא אומר שיהיה לו את היכולת להתפשט מאוד ביעילות ולהפוך להיות זן דומיננטי בדומה לזן הדלטה. זה קשור בפקטורים רבים אחרים שהם קשורים בביולוגיה של הנגיף וביכולת שלו לשרוד ולהדביק. ואת הדברים האלה מאוד מאוד קשה לחזות. אני לא חושב שמישהו היום לא בעולם או בחברה כזו או אחרת יודע באמת לומר מה יהיה הזן הדומיננטי בעוד חצי שנה או יותר, ומי יגיד. אז אין לי תשובה לסיפור. אוקיי. שאלה אחרת, והיא כשקשורה ברמת הנוגדנים. הרבה אנשים עשו בדיקות סרולוגיות, חלקם מיוזמה אישית, חלקם שיתחו אותם לעשות בדיקה סרולוגית, חלקם משתתפים במחקר ועשו בדיקה סרולוגית, ומקבלים איזושהי תשובה מספרית, והשאלה היא מה המספרים האלה אומרים מבחינת החיסון. האם מספר, האם תשובה של 1 או 5 או 10 אומר כן לקבל חיסון או לא לקבל חיסון. והתשובה הקצרה שאני רוצה להגיד לכם היא שהתשובה תמיד תהיה כן. היא לא תשתנה בעקבות מספר כזה או אחר, ואני אסביר למה אני אומר את זה. מה שאתם רואים כאן בגרף הזה, זה למעשה נתונים מהרבה מחקרים שונים שמראים את היחס בין נוגדנים מנטרלים לנגיף ובין הגנה ממחלה. בציר ה-X אנחנו רואים את רמת הנוגדנים המנטרלים, והצורה שהרמה הזאת מוצגת כאן היא ביחס לנוגדנים שמפתח מי שהחלים ממחלה. אז הספרה אחת אומרת, יש לך נוגדנים מנטרלים כמו מישהו שהחלים ממחלה, ממחלת הקורונה. ובהתאם לזה אתם רואים את רמת ההגנה ממחלה. הדגש הוא על נוגדנים מנטרלים. נוגדנים מנטרלים זו בדיקה שבודקת לא את כלל הנוגדנים בגוף, אלא רק את הנוגדנים שמסוגלים לעכב את ההתרבות של הנגיף ותרבית. זו בדיקה מאוד מיוחדת שמבוצעת במעט מעבדות, זאת לא אותה בדיקה שרוב האנשים כאן עשו, כשאתם עושים בדיקה אצלנו במעבדה, בודקים את כלל הנוגדנים, חלק מהנוגדנים האלה הם מנטרלים, חלקם לא. ואתם רואים שיש פה קורלציה, אוקיי? יש כאן קורלציה שהיא לא רעה, ומה שהקורלציה הזאת אומרת היא, שאם אתה פיתחת כ-20% מרמת הנוגדנים של מחלים, אז אתה כנראה מוגן בסבירות גבוהה ממחלה. ואם אתה פיתחת 3% מטיטר הנוגדנים של מחלים,
אתה עדיין מוגן ממחלה קטן. תשימו לב שגם אם אתם קיבלתם תשובה שהיא נגיד נמוכה יחסית, אנחנו יודעים שהבדיקה הזאת בודקת רק את רמת הנוגדנים בגוף, היא לא בודקת חלק מאוד מאוד חשוב במערכת החיסון, וזאת כל מערכת החיסון התאית שהיא חשובה, ויש שיגידו שאולי אפילו חשובה יותר בהתמודדות עם הנגיף. אנחנו יודעים שגם אנשים שיש להם אפס נוגדנים, עדיין אחוז גבוה מהם יש להם חיסוניות תאית טובה כנגד הנגיף הזה. אז אם אני אסכם את כל מה שאמרתי כרגע, יש יחס, יש קשר בין רמת הנוגדנים ובין הגנה, אבל הקשר הזה הוא לא קשר פשוט, הוא לא קשר שמאפשר לנו היום לומר אם רמת הנוגדנים שלך היא פחות ממספר מסוים או יותר ממספר מסוים, אז אתה מוגן או לא מוגן. זה אולי נותן איזושהי תחושה מסוימת של ביטחון או חוסר ביטחון, אבל בסוף, כשאנחנו רוצים לקבל כרגע החלטה גורפת, החלטה רחבה, אנחנו שמים בצד את כל נושא הנוגדנים, ואנחנו אומרים לכל מי שנמצא בהגדרה של מנת דחף, שזה כולל את כל עובדי הבריאות, לכו ותעשו מנה שלישית. זה מה שאני רוצה לסכם בנושא הזה. שאלה אחרת היא, מה אנחנו קופצים בראש מדינת ישראל ועושים משהו שעדיין לא נעשה בכל העולם? למה אם הנתונים הם כל כך בעד, למה אנחנו נותנים את החיסון הזה כשבכל העולם אומרים לא לחסן? ארגון הבריאות העולמי אומר לא לחסן, והתשובה שלי היא שאנחנו יותר חכמים, אנחנו פשוט התחלנו יותר מוקדם. ולכן את הדעיכה שאנחנו רואים, אנחנו רואים לפני ארצות אחרות, כפי שאנחנו הקדמנו אותם בשיעור ההתחסנות באוכלוסייה בפער מאוד גדול בינואר ובפברואר, אנחנו עכשיו גם פוגשים את זן הדלטה ואת גל התחלואה הזה, עם אוכלוסייה שהיא מחוסנת, אבל היא דעיכת חיסון. ואת אותה דעיכה שאנחנו רואים, מתחילים עכשיו לראות גם בארצות אחרות, ואותן ארצות למעשה עושות את מה שאנחנו עושים, רק באיחור קל. גם בריטניה נערכת לחיסון שלישי, גם צרפת, גם גרמניה, ומי ששמע ארצות הברית, ראש ה-NIH בארצות הברית, אומר, אנחנו על בסיס הנתונים של נאספים עכשיו, הנתונים שמגיעים מישראל, יש קייס למתן רחב של מנות דחף גם בארצות הברית, ממשל ביידן צפוי להכריז בקרוב על מתן של מנות בוסטר לכלל האוכלוסייה או לרוב האוכלוסייה האמריקאית. אוקיי. אז אני השתדלתי באמת להתייחס לרוב הדברים, אני מקווה שהצלחתי לגעת בנקודות שמטרידות את רובכם. אני בטוח שיש עוד שאלות ועוד דברים שאולי מעסיקים אנשים, ואתם מוזמנים לכתוב לי או לפנות שאלות אחרות, ונשתדל לענות על כל שאלה כפי שעשינו את זה בעבר. כפי שאתם יודעים יש חמ"ל שמרכז את השאלות ומעביר אותן אלינו, לבחינת ציומיות, לבחינת ציומים, ואנחנו רוצים לענות על כל הדברים. כפי שאני רואה את הדברים היום, אני רואה את אותה רוח של גישה חיובית ושל חסמות, כפי שראינו בגל ההתחסמות הקודם, ואני חושב שזה דבר שמעכן את בית החולים שלנו, אנחנו הובלנו אז, אנחנו מוביל גם עכשיו, וכפי שהרבה עיניים היו נשואות אלינו, ואנשים למדו מההתנהלות שלנו, כפי שהיה אז, כך גם היום, ואני בטוח שאנחנו נשמש דוגמה. תודה רבה לכם.